הקדמה כשכל צחוקם מתנפץ אל קירות העננים במנהרה הלבנה, לעתים על כדור הארץ נשמע רעם, ברק מאיר את השמיים, וטיפות מים זולגות למטה אל האדמה, ישר אל הכדור שבני האדם קוראים לו ארץ. אחת הטעויות הנפוצות היא לחשוב שהשמיים בוכים ושאלוהים כועס. הרי זה בדיוק להפך, השמיים צוחקים. לא סתם צוחקים, אלא מתגלגלים מצחוק, בברקים וברעמים. וזו רק אחת מאי ההבנות של בני האדם את מה שמתרחש שם למעלה בשמיים, מעבר לעננים, באותו מקום שאין אדם לא מגיע אליו. אגב, זה המקום לציין שסיפור גן עדן כלל לא מדויק. אלוהים לא באמת גירש את אדם וחווה, ובטח לא העניש אותם. אלוהים פשוט לא עושה דברים כאלו, זה כל כך לא הסגנון שלו. אלו בני האדם בסיפורים שלהם, שהפכו את אלוהים ליצור כועס ומפחיד, שאומר ללא הרף, אסור ומעניש. והכי חמור, שבני האדם משתמשים בשמו של האל להרוג זה את זה בלי הפסקה. למות על קידוש השם, אומרים בני האדם, רק שאין שום דבר מקודש בלקחת חיים שאלוהים נתן, זה חילול השם. לא קידוש השם. האמת, שזה די פוגע שככה משתמשים בשם שלך כדי להרוס ולהשמיד, כשזה בדיוק ההפך ממה שהתכוונת כשבראת את העולם. בכלל, מצד אחד, בני אדם מנצלים את אלוהים בלי הפסקה ומשתמשים בו כתירוץ לכל דבר רע ומכוער. אלוהים אמר, הם אומרים, או גרוע מזה, אלוהים ציווה. אבל אלוהים, רק שתדעו, בכלל לא מדבר בשפה של בני אדם, ובטח לא מאמין בלחלק פקודות. לאף אחד. מצד שני, בני האדם הם גזע מופלא. בכמה אלפי השנים המעטות שהם חיים על כדור הארץ, שזו בערך שנייה אחת בקושי אצל הנצח, ואולי קצת פחות, הם התפתחו המון. מטוסים, חלליות, מדענים שממפים את הגנום וממציאים תרופות חדשות להמון מחלות, ואינטרנט שמחבר את כולם יחד. והדבר, אגב, קצת מזכיר את הניסיון הכושל של מגדל בבל, וזה טיפה מסוכן. באופן כללי, לעומת תקופת אנשי המערות, בני האדם בריאים יותר ובהחלט נראים הרבה יותר טוב. האופנה, שפעם כללה פרוות, חצים ושיער מאוד פרוע, הרבה יותר מגוונת היום, ובשמיים אפילו שואבים ממנה לפעמים רעיונות. הבעיה היא שמבחינה רגשית, בני האדם לא התפתחו כלל. אפילו להפך. הם עדיין מקנאים וחומדים וגונבים ורבים זה עם זה בלי הפסקה. בדיוק כמו ביום שבו אדם וחווה יצאו מגן עדן. מסיבה לא מובנת, בני האדם לא מצליחים להסתפק במה שהם זקוקים לו באמת. כל הזמן רוצים יותר, להיות עשירים יותר, יפים יותר, מפורסמים יותר, אז הם כל הזמן לוקחים זה מזה והורגים זה את זה. יחסית לגזע אינטליגנטי בעל פוטנציאל, בעצם כלום לא השתנה מאז תחילת האנושות, כי בני האדם שכחו את ההתחלה של הכל, את הדבר הכי חשוב, את הסיבה להכל. שער ראשון, ההגרלה. פרק אחת אניס לבושה בגלימה שנרקמה מפיסה של שמיים, פילסה את דרכה בערפל הרך, אוחזת בשולי הגלימה שהרוח העזה אימה להעיף למעלה. בקצה, היכן שנפער השער, המתינו קרוניות בטורים מסודרים להסיע את הקהל. בכל פעם שקרונית התמלאה בנושאים, הרוח הגבירה את נשיפתה, דוחפת ומנתקת אותה מרציף הטעינה, והודפת אותה קדימה. לא יותר מחמישה בספסל! הדהד בחלל קול נשי חמור סבר בחוסר סבלנות. בצמדים ובשלישיות קפצו הנוסעים בצהלה, שוקעים בכיסאות הרכים. הרוח נתקה את הקרונית והעיפה את הנוסעים קדימה במהירות מסחררת.